היי יערה. היי. מה קורה? בסדר. מספרי לי קצת איך הרגשה לנצח בדוקרב. שקלה מטורפת. Nobody said it was easy. תספרי לי ככה, מה עבר לך במוח? מה אחרי שחשבת שתנצחי? ממש לא. דמיינתי כזה את כל התרחישים, ואני יודעת שאביב לא צפוי, אז כאילו... מפחיד להיות בנבחרת של אביב. ממש מפחיד להיות, למרות שיש לנו נבחרת מהירה. אז בואו נחזור על המעמד הזה, להיות מול תום, בדוק רב. מה הרגשת שם, שהופעת? מלא לחץ. אבל ניסיתי כאילו לנתק את עצמי מזה ולהגיד שאני באה ליהנות, ואני גם אוהבת את תום. אז זה להיות כאילו על במה עם מישהו שאת באמת נהנית איתו, ושאת אוהבת אותו, אז יש אנרגיות כאילו טובות. ופשוט לנסות כאילו להדחיק את הלחץ, לשלוח אותו כאילו החוצה, ופשוט ליהנות. אני אמשיך עם יערה. זה שבאת כבר עם טכניקה, זה לרעתך או לטובתך? וואלה, לא יודעת, זה מה שיש, אבל, כאילו, אני לא חושבת במונחים האלה, כאילו, זו אני, ככה אני שרה, זה מה שאני עושה. אז כאילו, יש שיעבו ויש שלא, אבל כאילו, אני. אז הרגשה את הולכת הביתה? שיכולה סוף סוף ללכת לישון. שלום לכם גולשי דה וויס היקרים. אם אתם רוצים לצפות בקטעים נוספים, לחצו כאן למטה וירשמו לערוץ שלנו.